לכם איך משנים את המשפט החלק לפתיחה באייפון. כמו שאתם רואים, בואו תראו. לפתיחה, אתם רואים? איך משנים את זה? בואו תראו. אתם צריכים לפרוץ את הפלאפון. אם הוא פרוץ, אז כבר תיכנסו לסידיה. אם הוא לא פרוץ, לא יהיה לכם סידיה. כי הסידיה זה פריצה. אתם נכנסים לחיפוש, עולים כאן. הגדרות המשפט החלק לפתיחה. הנה, אתם רואים? שינוי המשפט החלק לפתיחה. אתם פשוט לוחצים על זה. לי כתוב remove, כי יש לי את זה. remove זה לבטל התקנה. לכם יהיה כתוב install, כי לכם אין את זה. אחרי שתתקינו את זה, יהיה לכם כתוב install, אז תראו, אסביר לכם. יהיה לכם כאן, איפה שנוחץ, כתוב לכם install. אתם לוחצים עליו, ואז על זה. אבל אני לא אלחץ כי זה בטל את ההתקנה. לכם אין, אז זה יתקין. אחרי שעשיתם את זה, תצאו מזה. פלאפון לא יתחבא לכם שהוא ידלק. פשוט תיכנסו להגדרות. אחרי הגדרות, תרדו קצת למטה. למקום הזה. אתם תראו את זה. הגדרות, החלק לפתיחה. תלחצו עליו. כיתוב אישי. תעשו ככה, תעשו כאן מופעל. זה, תעשו תאריך או לא תאריך. פה אתם כותבים מה שאתם רוצים. נגיד סדר ביי. רואים? אני סתם עשיתי את זה כדי להראות לכם רק שזה עובד. בקיצור, תעשו את זה. אם אתם רוצים לשאול עוד דברים, אני יודע הכל על האייפונים, פשוט תכתבו בתגובות, אני אענה לכם. שיהיה לכם שבוע טוב.